ובכן, השנה אנחנו מעניקים לראשונה פרס לפסקול מקורי ליצירה אודיו ויזואלית לילדים. השנה הפרס מוענק למלחין עדי כהן על כספיון. הוועדה שכללה את חני נחמיאס, דנה דבורין וצליל בירן כתבה בנימוקיה כי זו יצירה עשירה הנושקת ליצירה הקלאסית, יצירה מרעננת, מפתיעה, בולטת בערכה אומנותי ומכבדת את השומע. מתוך היצירה הנה שיר הפתיחה של כספיון, מילים פאול קור ונועם משולם. קבלו את שרון כהן והדר שחף והמלחין הזוכה עדי כהן. שייני הפרס. תודה רבה לכם. להלחין מוזיקה לילדים זה אחד הדברים שאני הכי הכי אוהב לעשות. ילדים הם קהל חם, כנה, קהל שאומר לך בדיוק מה הוא חושב מכל הלב, וזה קהל מאתגר. זה קהל ש... כיוצר, יש לך אחריות מאוד מאוד גדולה כשאתה יוצר עבור ילדים. המתכון שלי הוא תמיד היה מאוד ברור. אני תמיד ניסיתי להיות פשוט, אבל לא פשטני. ילדותי כמובן, אבל לא מתיילד. ומתוחכם, אבל לא מתחכם. ביצירה הזאת כספיון, שהביאה לי הרבה הרבה אושר, גם ליצור אותה וגם... האהבה שקיבלתי מהקהל עליה, גם הילדים וגם מהוריהם. היו לי פה כמה אנשים שמאוד מאוד תרמו להשראה שקיבלתי, וכמובן קודם כל אני מודה מקרב ליבי לפאול קור, זיכרונו לברכה, שכתב ואייר את הספרים הנפלאים, האבא של כספיון, ולאשתו פנינה, האימא של כספיון שיושבת כאן באולם. אני מודה לאנימטור ובמאי הסרט, יוצר הסרט נועם משולם וסטודיו פיצ'י פוי שיצרו את הסרט שלצערי נועם חולה ולכן נבצר ממנו להגיע הערב. אני מודה למי ששרו איתי את השירים בסרט ששניים מהם ראיתם על הבמה, קודם כל אחי שרון כהן והדר שחף, שני זמרים שחקנים נפלאים, ויגאל מזרחי שלא נמצא כאן הערב. ותודה עמוקה לבני משפחתי שתמיד נותנים לי השראה, ותמיד אני ככה בודק עליהם את המוזיקה לפני שהיא יוצאת החוצה. אשתי בבת, כולם נמצאים פה הערב דרך אגב, אשתי בבת, הילדים שלי ליל ונות, שבמיוחד במוזיקה לילדים אני קודם כל בודק עליהם, ואם הם לא משתעממים או הולכים לשחק, זאת אומרת שזה עובד.
אבי השחקן אלברט כהן, שיהיה עוד כמה חודשים בן 80, וגם הוא נמצא כאן. אמי, הפסנתרנית המנוחה רות מנזה, נפטרה לפני כמעט 25 שנה, ונמצאת איתי יום-יום, אני מתגעגע אליה. ולבסוף, כמובן, תודה לאקום. אתם באמת, באמת שומרים על היוצרים. אתם שומרים על היצירה הישראלית הכי הכי טוב שאפשר. אני מאוד מאוד מודה לכם בקרב ליבי. תודה רבה. כל הכבוד. אני שיחקתי עם אלברט כהן, שחקן מאוד מאוד טוב, ככל שאני מבין במשחק.